לפני 100 שנה, בעיירה יהודית באירופה, בשטייטל, משפחה יהודית קמה לפתע פתאום ופוצחת בשירה ומחול. 100 שנה אחר כך, כאן, בבית אביחי, פרופסור וולטר זאב ולדמן ממשיך ומשמר מסורת שזרמה במשפחתו לאורך כל השנים מאז. האם מתוך רצון לשמר את המסורת? האם מתוך אהבה גדולה לדבר? אשכנזים היו יוצרים ריקודים רק מהרגשות עם תנועות. רך מאוד, זה לא פחד, זה רך. ההורים שלי אשכנזים, אבל לא נשאו מסורת, כיוון שהאידיאולוגיה הייתה דבר עברית וריקוד ישראלית. ולכן אין לי במורשת שלי מסורת של ריקוד אשכנזי, ואני מאוד אשמח לגעת במסורת הזאת שבאיזשהו מקום נעצרה אצלי במשפחה. ראיתי שחסר אנשים שיודעים לרקוד למוזיקה של הקלאסמר. ועכשיו מתחילים עם השמאל. הבנתי שזה כאילו הירושה שלי וגם את התפקיד שלי. אם אני לא אמשיך את זה, מי אמשיך? לאחר 8 מפגשים אנחנו מסכמים, איך לא, במסיבת ריקודים בחצר בליווי להקת הקלזמרים אוי דיוויז'ן. אז בואו נלך לרקוד כמו אשכנזים טובים. מה זה ריקוד אשכנזי? כנראה זה בדם, כנראה זה דבר מאוד אינטימי. אני הגעתי לפה בגלל הרקע הרגשי ובגלל התרבות שאני גדלתי. מה זה הריקוד אשכנזי? אני מתארת לי שזה הריקוד שהסבים והסבתות שלי רקדו במזרח אירופה. מה שגרם לך לבוא ולקחת גם את הסדנה הזו? כן, כן, אני אוהבת לרקוד וגם חשבתי שזה יהיה נחמד לחזור למקורות. מה התפקיד של המטפחת הלבנה? יש שני תפקידים. אחד מוסרי, נגד התמיכה של גבר ואישה, כן? שני, זה יותר מהתנועה, שזה הערכה של הזרוע. אני חושבת שאני תואמת קצת מהרוח, שהייתה גם שמחה, ויותר מזה, זה מין שילוב של רגשות שונים בריקוד. עם בלי עבר זה עם בלי עתיד. את זה כולם יודעים. אבל מסתבר שעבר לא חייב להיות רק קורבנות וזיכרונות קשים ומלחמות וגלות ונדודים. עבר יכול להיות גם ריקודים ושמחה ואהבה. אז בואו לרקוד.